אלופת הליגה האירופית, לא מצליחה, היא במקום ה-13 לפני המשחק שלה הערב נגד ריאל מדריד. אבל מה זה משנה? כאשר ריאל מדריד מגיעה, האצטדיון הזה, רמון סנצ'ז פיחואן, יהיה כנראה מלא עד 0 מקום. אבל הוא ראוי לקבוצה קצת יותר חזקה ממה שסביליה מראה. הכדור הזה לרונלדו, הכדור טוב לרונלדו, מצליח לבעוט, הכדור בחוץ. אבל על זה אני מדבר, על המהירות של רונלדו ובייל, איזה כניסה נהדרת של רונלדו. נאצ'ו, איזה כדור לעמוד, איזה כדור נהדר של נאצ'ו ברגל שמאל. הבן אדם הוא בלם. אתה תראה את ההילוך החוזר, נאצ'ו כבר רץ לחגוג. ניסיון מספרת, כדור בפנים, רמוס! רק דיברנו הרגע על רמוס, איזה שער נהדר של סרחיו רמוס. 1-0 ריאל מדריד בדקה 22 של המשחק. ומי יכול לעשות את זה יותר טוב ממנו? הוא קצת נפגע עכשיו, הוא לא רץ לחגוג. אני לא יודע אם זה נפגע או שהוא לא רוצה לחגוג. טוני קרוס מיישר את זה קדימה. הנה בייל, יש לו המון כוח לאיש הזה. עדיין בייל, לפינה הרחוקה הוא צריך ללכת ולא לקצרה, והוא לא הצליח להשלים את הסיבוב. נדחף ברגע האחרון, איבד את השיווי משקל. מקפיץ למודריץ', מודריץ' יכול להוציא בעיטה טובה. בייל בשמאל, ועדיפה גדולה של סרחיו ריקו. כן, אבל ריאל מדריד פשוט במשחק מצוין. 35 דקות במשחק, שוב. עוד פעם! הנה שער! אימובילה נועץ הכדור ברשת, 1-1 משום מקום. דיברנו על נאצ'ו, המגן השמאלי, הוא משאיר את אימובילה לבד, ואימובילה לא נכשל וכובש את השער הראשון במדי סביליה. יורם, תסלח לי, אבל זה לא רמה של שוער לריאל מדריד. טרמולינוס בצד שמאל, מחכה לכדור, מקבל אותו, מצליח גם להכניס את פנימה, וכמעט שני לצ'ירו אימובילה. פעם שלישית שהוא מול השער, אחד הוא עשה. אני מקווה מאוד בשביל ריאל שנאבס ורמוס יחזרו. מקבל עכשיו מודריץ' שולח את הכדור טוב לטוני קרוס ברגל שמאל, החוצה. זה הקרוס שקבע 2 ב7-1 על ברזיל. כן, אבל זו התקפה מצוינת. צריך לעשות דרך ארוכה כדי להגיע להתקפה, שזה המקום הטבעי שלו. כדור חוזר אליו עכשיו, הנה קולוביאנקה, מחפש בעיטה, והחוצה. ויש לו שליטה בכדור, עם מהירות. לטעמי הטוב במגרש יזכור. תראה אותו רץ לאמצע, מחכה לכדור, וזה יוצא החוצה. רונלדו. עוד שנייה גונב גול. הוא כל כך רוצה לכבוש את התשיעי שלו. חוזר לקולוביאנקה. איך הוא עובר שחקנית, זה כן שחקן. הנה הדאבל פאס, הנה הוא מגיע, וזה שער! זהו בנגה! 2-1 סביליה! דקה 61 מתחילה! איזה קונצרט בהתקפה הזו! איזה מסירה! איזו פריצה של קולוביאנקה! והוא כותב מכתבים עכשיו! 2-1 סביליה! הנה המסירה לרונלדו, משאיר את זה יפה. חמאס רודריגז כעת מקפיץ את זה לרונלדו. רונלדו מנסה ברגל ימין. רונלדו לא חד היום. הוא כל כך חלול. לא חד היום. זה מצבים שרונלדו שם אותם בקלות בשער. לא, אבל אתה רואה שהוא מנהל את המשחק. זה הג'וב שלו, שמע. חכם. מודריץ' מחזיר את הכדור פנימה. עוד אחת מודריץ'. עכשיו גם בעיטה לשער. ומודריץ' בועט מעט, אבל יש לו. אבל חייבים לנסות לבעוט בחוץ, כי קשה מאוד לפצח את ההגנה, קשה מאוד להיכנס לתוך הרחבה. הנה גול. איזה עצירה של הילד, קזמירו. עצירה גדולה, עצירה כנגד ענקית. התנועה שלו. כן, עצירה ענקית, אנחנו נראה את זה בהילוך חוזר, הוא יורד. עם קולוביאנקה. הוא סומך על כושר הכדרור שלו, הבחור הזה חבל על הזמן, מכניס את הכדור טוב פנימה. אין נבדל. שוב קולוביאנקה. דאבל פס יפה, טרמולינס תוציא רוחב ליורנטה. אבל עדיין מסוכן הכדור של מריאנו כעת. מעלה אותו לנגיחה, והכדור הזה בפנים, וזהו פרננדו יורנטה. איזה חילוף מדהים של אונאי אמרי. סביליה
ריאל מדריד 1. כן, אבל ההגנה של ריאל מדריד התפרקה. מעט שרמוס יצא, ההגנה ובניטס יכול להמשיך לרשום כמה שהוא רוצה, גם עכשיו, שטויות כל הרשימות האלה. ההגנה של ריאל מדריד התפרקה לחלוטין. לחלוטין, אנחנו רואים כל התקפה של סביליה, היא מגיעה למצב, והנה מראים את רמוס. הנה הכדור עכשיו של קולמון פיאנקה שוב. זה מה שהוא רוצה קולמון פיאנקה, מה שהוא רוצה עושה במגרש. תראה מה הוא עושה. עוד אחת בנגה, בעדיפה של קסיה לקרן. תשמע, החבר'ה האלה, קולמון פיאנקה ובנגה, עושים מה שהם רוצים עכשיו במגרש. שוער גדול, נאבס שוער גדול, היה לו הגנה טובה. היום אין לא את נאבס ולא את ההגנה. תראה מה קורה שאתה מציג בורק כמו רמוס. כן, זה מנהיג. הנה חמאס בועט וכובש, איזה שער יפה של חמאס רודריגז. תשמע, אני ראיתי שהוא בכושר מצוין. איך שהוא נכנס, אני ראיתי את הכושר שלו, הוא רעב, הוא חד, אני שמתי לב לזה בשתי נגיעות הראשונות, זה גול גדול. נגמר המשחק ב-3-2. זו התוצאה שריאל ניצחה פה בשנה שעברה, זו התוצאה שסביליה מענישה אותה הערב כאן.